שלום לכם. כבר 15 שנים שאני כותב על מוזיקה ומבקר מוזיקה. פעמים בודדות, ממש בודדות, העזתי לשים את האצבע על אומנים מסוימים ולהתפעל מהם באופן בלתי מסויג. הרשימה המצומצמת מכילה בין השאר את אמיר בניון, שולי רנד, עובדיה חממה ועוד כמה בודדים. כבר תקופה ארוכה שלא צירפתי אף אומן לרשימה האקסקלוסיבית הזו, אבל לפני כמה חודשים נפל לי הסימון הנדיר כשהזנתי לאלבומו השני של יוסי נתיב, בשם אף אחד לא נשאר. נותרתי פשוט פעור פה. התחלתי לחקור עוד אותיו ומצאתי שמדובר באומן צעיר, מורה למוזיקה, שלפני עשור החל במסע אל היהדות. המסע העשיר את חייו, העשיר גם את המוזיקה שלו, ובקיצור מדובר בכישרון גדול. אז אחרי ששוחחנו בטלפון כמה פעמים, ואחרי שהוא הופתע, כשנתתי באתר הידברות לאייטם שבו שמענו את השיר המקסים שלו, אף אחד לא נשאר, את הכותרת המפוצצת, השיר הכי טוב ששמעתם השנה, אני שמח מאוד לארח כאן היום את יוסי נתיב. שלום יוסי. שלום דודו. איך אתה מרגיש, אתה יודע, ש... אמנם זה אני נתתי לך, זה קצת... אבל שנותנים כותרות כאלה שמתפעלים כל כך מהמוזיקה שלך. אתה פועל כבר לא מהזמן, ופתאום, אתה יודע, נפלנו עליך. קודם כל, תודה רבה. אני לא אשקר ואני אומר שאני חיכיתי שמישהו ישים לב לדבר הזה. כי אני בתוך תוכי מאוד אוהב את מה שאני עושה, ואני מאמין במה שאני עושה מאוד. אני מנסה, כשאני מקבל פרגונים מהסוג הזה, שזה באמת מדהים וכיף גדול, לחזור לרגע שאני לבד עם הקדוש ברוך הוא ואני מנגן בחדר, ולא להתפעל יותר מדי כדי לשמור על סוג של רוגע. טוב, עבודה יפה. תגיד, איזה מין ילד היית? היית מוזיקלי כבר אז? אמא שלי הייתה בצעירותה זמרת מדהימה, שלא זכתה להגשים את החלום שלה, כמו שהתחתנה בגיל מאוד צעיר, והביאה אותי ואת האחיות שלי. ובבית שמענו המון מוזיקה צרפתית, כל מיני כאלה, אנריקו מסיאס, המון מוזיקה ישראלית. ואני מאוד התחברתי לפטיפון ולמוזיקה, ומגיל מאוד צעיר אני זוכר את הצביטות שהשירים עשו לי בלב ברגעים מסוימים, אפילו שלא ידעתי שום דבר במוזיקה, וזה הקסם שאני תמיד מנסה לחזור אליו היום. וכשהייתי נער, התחלתי באופן מאוד טבעי, ראיתי אומנים שמנגנים על גיטרה, וזה מאוד משך אותי. לנגן ולשיר וליצור איזשהו משהו, משהו משלך. מתי יצרת את השיר הראשון? בגיל 16 התחלתי להמציא מנגינות, ואז התחלתי לכתוב להם מילים. וראוי לציין שהמילים בהתחלה תפסו מקום מאוד שולי ביצירה שלי, וזה היה בעיקר הלחנים, ומאוד נמשכתי לנושא של הרמוניה. ומאוד התעמקתי בזה וחקרתי את זה, ומשם התחילו לבוא מנגינות, וכשזה התחיל להיות ככה יותר, כשהבנתי שזה מאוד מה שאני רוצה לעשות בחיי, אז התחלתי להשקיע גם בכתיבת טקסטים המון זמן, ולחדד גם את החושים שם. אז אתה גדל בעצם בבית לא דתי. מסורתי. מסורתי, אוקיי. כן. והתפנית החלה בעצם בעקבות חבר שבמהלך השירות הצבאי שלו חזר בתשובה. איך אתה אז ראית את זה? אתה היית אז החילוני, הוא כן. חזר בתשובה. מה, הוא התחרפן? הוא התחרפן. הוא התחרפן ואני התחמקתי. והוא כל הזמן הגיע עם ספרים והניח אותם במגירות הסודיות שיש לי בחדר. יום אחד גם היה לי... מקווה שלא יארגו אותי פה, היה לי גם הברית החדשה בחדר, לא ידעתי שזה בעבר. שם, מישהו נתן לי, וסתם שמתי, לא היה לי הבדל בין זה לזה, לא היה אכפת לי. עד כדי כך לא היית מונח בעניינים? לא הייתי מונח בכלל בכלל. לא היה לי שום קשר ליהדות, ממש. חוץ מהמסורתיות של ההורים שלי, שזה קידוש, אז ידעתי שיש כיפה וקידוש, ויש משהו שמכבדים, כמו צום יום כיפור ופסח. אבל גם שם הייתי יכול לעשות פדיחות, אם הייתי עם חברים רחוק, אז זה לא היה כל כך מוקפד. והתחמקתי, ובאיזשהו שלב בחיים שלי, אני חושב בגיל 24-5, שכרתי איזו דירה במושב אביחיל, ומצאתי את עצמי שם הרבה לבד, ופתאום גיליתי שיש לי ספרים שם, שלא ידעתי על קיומם. והבאתי, פשוט הבאתי הכל עם הקרטונים, פירקתי, שמתי, והתחלתי להגיד ברכות השחר, עשיתי מהפינג'ן שלי נטלה, והיה לי תיקון הכללי, אז התחלתי להגיד. ואז ראיתי שיש דבר כזה שנקרא לדבר עם השם, זה נראה לי דבר טבעי מאוד ומאוד מאתגר. אני כזה שאוהב אתגרים רוחניים. ניסיתי כל מיני אתגרים רוחניים והלכתי על האתגר הזה, וזה פשוט פתח לי משהו שאמרתי לעצמי, אם זה לא החיים, אז מה החיים? והמשכתי עם זה הלאה. על מה דיברת איתו?
אני לא זוכר כל כך במה התמקדתי אז. לא היה לי אז ילדים להתפלל עליהם או משפחה, אבל היה לי את המוזיקה. אני חושב שעל המוזיקה דיברתי איתו הרבה. על מוזיקה, על אולי זוגיות, שאני רוצה למצוא זוגיות נורמלית, יציבה. עכשיו, דברים כאלה. על המקום שהייתי אז. אז זו, אז במקום שהיית אז באמת, אתה יודע, היו ברכות השחר וכו' וכו', התבודדויות כאלה. אבל לא שמרת שבת ולא תפילין, זה קצת, אתה יודע, זה הפוך בדרך כלל מהתהליך. כן. כן. שאנשים אחרים עוברים. נכון, זה היה מאוד הפוך. אני זוכר שאפילו כששמתי כיפה על הראש, עוד לא הנחתי תפילין ולא שמרתי שבת. אבל? שבת אולי כן שמרתי, אבל תפילין עדיין לא. אני זוכר שהשבת זה היה משהו מאוד חזק אצלי. השבת, כששמרתי שבתות ראשונות, אז בדיוק הכרתי את אשתי, שעדיין לא הייתה אשתי, ואני זוכר שחוויתי חוויה מאוד עמוקה של אני כאן עכשיו, וסוף סוף אני לראשונה בחיי מרגיש שהמקום שאני נמצא בו הוא המקום שאני רוצה להיות בו, ואני לא רוצה להיות במקום אחר. זוכר תמיד מימי לפני שנכנסתי לזה, אז תמיד אתה רוצה להיות במקום אחר. מגיעים לפאב הזה, כשנגיע לשם יהיה כיף. ואז מגיעים לפה, כשנגיע לחבר ההוא, אז יהיה כיף. פתאום ישבתי, אני זוכר את התמונה הזאת שאני יושב בשולחן בבית של אשתי, עוד לפני שהייתה אשתי, ואני אומר לעצמי, איזה כיף, איזה כיף. ולא מחכים לכלום. ולא מחכים לכלום, ויש מה לקרוא, ואפשר לאכול קצת, ולא צריך לצאת לה, ולא צריך פקקים, ולא צריך בלגן. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, בעצם שום דבר לא דחף אותך ליהדות, אתה נמשכת לבד. בדרך כלל, אתה יודע, יש איזה טריגר, מצוקה, איזה גילוי, משהו. אצלך זה נראה תהליך טבעי. תראה, אתה יכול להגיד בגדול שחיפשתי איזשהו משהו שידחוף אותי באמת לעשות. כי עד אותו זמן אני הרגשתי שאני עושה דברים, אבל אין לי שום דבר באמת, שאני מוכן לוותר על הרבה בשבילו. אני עושה מה שנוח. אני לא מחויב למשהו. ופתאום ראיתי שהיהדות היא דבר מאוד מחייב, ודווקא זה מה שמשך אותי. כי אני יודע שיש משהו אמיתי בהתחייבות. כמו שאני יודע שזה, אתה יודע, זה כמו במוזיקה. אם אני באמת אוהב את זה, אז אני מתחייב לדבר הזה. וכשהתאהבתי ביהדות, אז התאהבתי בה מתוך זה שהאמת שבה וההתחייבות שבה מאוד מאוד משכה אותי, ומאוד, זה פשוט היה נראה לי מאוד אמיתי. שזה לא מתי שנוח, ולא מתי שכיף. אני מחויב לדבר הזה. אז את כל התהליך גם אתה התחלת ביחד עם חברתך, שהיום היא אשתך. כן. ביחד על ספסל הלימודים, הייתם ידידים, אחרי זה הפכתם למזון. כן, היינו ידידים. כן, ופשוט ביום אחד פתאום הבנתי שהייתי אשתי. פתאום הבנתי את זה. איך הבנת את זה? אתה זוכר את הרגע? כן, כן. אני מקווה שהיא תסלח לי על זה שאני חושף את הרגע הזה פה. אנחנו יכולים לערוך גרסה מצונזרת ותראה אותה. אוקיי. אנחנו התחלנו ללמוד יחד למבחנים. ובהתחלה זה היה עם עוד בנות מהמכללה, היינו למדנו במדרשה למוזיקה, ולאט לאט זה נהיה לבד בלי עוד ידידות מהזה, חברות לספסל הלימודים. ואז יום אחד היא הכינה סלט, ואז אני מסתכל עליה ורואה, כאילו, את לא אמורה להכין עכשיו סלט, את אמורה להגיש אולי איזה עוגיה או כוס תה, והיא מכינה סלט ועומדת שם, ואני פתאום מבין שזאת אשתי. בעמידה הזאת ראיתי כבר את זה קורה. טוב, הסלט ששינה את התמונה. לגמרי. תגיד, ושניכם בעצם התחלתם את התהליך ביחד, שניכם חילונים, מוסד לימודים. כן, היא באה מבית קצת שונה, היה לה שם אח שחזר בתשובה, והיא התחילה כבר עם השבתות. אבל מי היה מביניכם יותר דומיננטי? כל אחד מזווית אחרת. שוב, היא שמרה כבר שבתות, היא הייתה לה חברה מאוד עתיה והיא קיבלה את זה. אני עד הייתי, אז הייתי עדיין ממש לא. וכשהכרתי אותה, התחלתי להיכנס לזה ככה, ואני חושב שזה ממש בהשגחה, שהשם נתן לי את האישה הזאת, כי אני לא יודע אם לבד היו לי כלים להתמודד עם כל מה שקרה אחר כך עם היהדות, ואתה יודע, בהתחלה זה מאוד מהיר. מה קרה אחר כך? אחר כך היית צריך לשלב את זה במציאות, ולקבל את הסתירות משני הכיוונים. לפעמים זה אור, לפעמים זה פחות אור, ולהמשיך הלאה. והיה איתי עוד פרטנר, והיה כיוון של חתונה, וזה הכל היה כבר ממוסד, והכל היה לזה כיוון. אם הייתי לבד, אני יכול להיות שכן. מה, אבל באילו קשיים היית נתקל לבד? תחושה של שונות מוגזמת בלימודים, מול חברים, הורים שמאוד התנגדו והפתעתי אותם מאוד. אתה יודע, אני יום אחד נכנסתי הביתה עם כיפה במוצאי שבת, היו המון אורחים, אחים של אבא שלי, ונכנסתי עם כיפה ופשוט כולם היו בהלם. אמא שלי הרגיעה לראות אותי עם גופייה, עגיל, קרחת ומסתובב. ופתאום היא ראה אותי עם ציצית, כיפה. ואז אני רוצה להתחתן בכלל, היא... עזוב. בגיל כזה צעיר? חכה, גיל 40, משהו. כן, כן, מה?
גיל 26, אתה עוד ילד. אז בעצם, אז איך מתמודדים עם סביבה שהיא מסתכלת עליך כמו חייזר? קודם כל מנסים לעבוד על ה... קודם כל אני ניסיתי להבין שזה בראש שלי. ידעתי שזה בראש שלי, שזה ביזיון פנימי שאני צריך לעבוד עליו, לעבוד איתו. וידעתי שאיך שאני, אם אני אחליט שאני חזק בדעתי, שאני הולך עם זה ולא אכפת לי, אז כמובן שזה לא קורה ברגע, אבל עברתי את כל מה שצריך לעבור. זאת אומרת, אני החלטתי שזה זה, זה. גם אתה יודע, יש לך רגש כל כך חזק שאתה חוזר בתשובה ליהדות, שקשה מאוד להזיז אותך. יש רגעים של בושה קצת, אבל זה מתגמד לעומת זה שאני קראתי ברכת המזון ובכיתי בהתחלה שחזרתי בתשובה. אני, ואתה יודע, היום אני מאוד רחוק מהבכי הזה, אבל אני זוכר שבהתחלה ממש קראתי ברכת המזון ודמעות בעיניים. מה הם עוד הרגעים של הבושה? יושבים בכיתה, ואני יושב עם כיפה, וכולם מאוד זורמים, ומאוד זה, ואני כבר לא שם. ואתה יודע, אפילו בהתחלה זה קצת קיצוניות, כי בשביל להגיע לאמצע אתה בהתחלה צריך ללכת לקיצוניות. אז פתאום הרגשה של זרות, והמרצים שחלקם מאוד, מאוד לא, אתה יודע, לא סוגדים לרעיון של אמונה, ולפעמים אפילו יכולים חס ושלום לבזות אותו. ואז כל מיני התמודדויות כאלה, שבתור מתחיל, אתה יודע, גם היום אני תמיד אני רוצה להישאר מתחיל, אבל אין לך תשובות, ואתה לא יודע מה לענות. כל מיני כאלה מבוכות, שאתה פתאום אומר, רגע, אבל אני חזרתי בתשובה ואין לי, אין לי, אין לי תשובה. למה לא יהיה לך תשובות? אתה לא סתם חזרת בתשובה, אתה ידעת שזו האמת, אז אתה צריך דווקא לבוא ולדברר את עצמך, לא? כן, נכון. יכול להיות שזה מבושה, יכול להיות שלפעמים באמת הרגשתי שמי שעומד מולי, יש לו עכשיו טיעונים יותר משכנעים משלי. אבל שוב, זה גם לא, זה גם מתגמד. כי אמונה בלב, אתה יודע, אי אפשר לשנות. אפילו שאני לא עכשיו טוב בלהציג פה את הדברים, אני יודע שמה שבפנים, אם הוא אמיתי לי והוא טוב לי והוא נכון לי. וכמובן שאחר כך אתה הולך הביתה ומאבד את זה, וכן אתה מוצא את התשובות. וזה גם מה שחשוב, שלך בעצמך יש את התשובות. וזה, אלה חלק מההתמודדויות. בא אליי חבר הביתה, חבר מאוד טוב, מכיתה א', ואמר לי שאני, כאילו, הוא מאוד נעלב, שחזרתי בתשובה, הוא הרגיש שכאילו הוא לא מספק, שהוא לא מספק, זאת אומרת, אני לא מספיק טוב, אז הלכת וחזרת בתשובה, כי זה באמת היה קשר מאוד, מאוד קרוב שם. הוא מאוד נפגע מזה, הוא הרגיש שאני, כאילו, זנחתי אותו, מצאתי משהו יותר טוב מהחיים שהיו לנו יחד. מה ענית? ומה עניתי? אני לא זוכר מה עניתי, אני זוכר שהוא הסתכל על המזוזה ואמר לי שזה טקס, והספר הזה זה טקס, והכל פה זה טקס, ולאן הגעת? וגם... מה נהיה ממך? וגם, באמת, באותם רגעים, אין לך תשובות, אתה יודע, אין לך תשובות מחץ כאלה. אבל אני חושב שזה דווקא היה אחד הדברים הטובים, שאני לא באתי ליהדות בשביל לנצח אף אחד. זהו. אתה יודע, לגבי תשובות, אני מרגיש, לפעמים כשאני ניצב מול חילונים, או אנשים שלא שומרי תורה ומצוות, שלא אני צריך לתת את התשובות. זאת אומרת, אתה צריך לתת את התשובות. אתה לא מאמין, אז אוקיי, אז מה אנחנו עושים פה בעצם? יש לך תשובה? אני יודע מה אנחנו עושים. בוא נגיד, אני מדומיין. אבל אתה כאילו בטוח שאין לך בכלל איזה... כמו פעם דיברתי עם סיוון רב מאיר, ואמרתי לה, תגידי, איך את, ילדה צפונבונית מהרצליה, חזרת בתשובה, כאילו, זה לא נראה לך מוזר כזה? היא אמרה לי להפך, נראה לי מוזר לא להאמין. זה מוזר לא להאמין. זאת אומרת, המהלך הטבעי של אדם הוא כן להאמין, בסופו של דבר. אז בעצם עם כל תחילת התשובה והבירור הזה, אתה מוציא דיסק ראשון, שהוא ככה, עד היום אני שומע אותו גם, וחציו ככה כן בתוך היהדות, חציו לא. מלא חומרים בנית אותו בעצם. הדיסק הזה זה בעצם הלידה הראשונה שלי. ואתה יודע, עד שמגיעים ללידה הראשונה, צריך קודם להתחתן, וצריך להקים בית, וצריך... וזה באמת דיסק שהוא כאילו, זה שירים של תקופה מאוד ארוכה שלפני זה. מאוד ארוכה. אז אם חלק מהשירים כתבתי לפני, בוא נניח, 14 שנה, זה הישנים ביניהם, ואחרים שכתבתי לפני אולי 6-7 שנים. יש שם פער. זאת אומרת, זה לא כל השירים נכתבו בשנה אחת. אז היו לי הרבה התלבטויות אם להוציא אותו, כי כשהוצאתי אותו חזרתי כבר בתשובה ואמרתי, רגע, אני דתי ואני מוציא פה שירים על נשים,
ואחר כך אני עשיתי ככה חושבים עם עצמי, והבנתי שאלה החומרים שלי ואני אוהב אותם ככה. ואם אני אעשה משהו הפוך, אז זה לא יהיה אמיתי. ואני גם איכשהו מאמין בלהציג את הדרך איך שהיא, כי זה המקום שהייתי בו. הייתי במקום מאוד מעורב. כשחזרתי בתשובה לא לגמרי התנתקתי והקפדתי על כל ההלכות, אתה יודע, כמו שצריך, ולא זרקתי את כל החפצים שהיו לי לפני כן. עשיתי את זה בהדרגה. וגם האלבום הזה הוא סוג של הדרגה. יש שם חומרים מכל מיני תקופות, ומה שיפה שם שהאמונה שתולה שם בפנים, ואני חושב שהרגעים היותר חזקים והמשמעותיים באלבום הזה, זה הרגעים שדווקא מתעסקים באמונה. ואתה יודע, ולפעמים אפילו אני פונה לאישה ומדבר אליה דיבורים של אמונה. זה מאוד מעורב שם. זה דיסק מאוד, מאוד מיוחד בשבילי. אז את הדיסק השני, מה בעצם היה השינוי המהותי? השינוי המהותי. קודם כל קיבלתי איזושהי החלטה סמויה ככה ביני לבין עצמי, שאני עכשיו אומן שכותב במסגרת האמונה. אני אומן באמונה. אני אומן שכותב במסגרת האמונה, ויש לי ככה את הגבולות שלי. והגבולות האלה נתנו לי ככה, הם נתנו לי מאוד בהירות על האומנות שלי ועל מה אני רוצה. וככה גם ככה, אתה יודע, איכשהו התחלתי גם ככה לפתח סוג של חשיבה על איזה קהל יעד אני רוצה לפנות. כאילו כבר התחלתי להיות, כי זה היה מאוד קשה, באלבום הראשון, זה היה, לא ידעתי לאן ללכת עם זה. נכון. אתה יודע, זה לא היה דתי, וזה לא היה חילוני, והסתובבתי בכל מיני מקומות, והופעתי, והרגשתי מאוד זר בכל מקום שהופעתי בו. ופתאום שם אמרתי, אוקיי, אז אני משתייך לכאן, זהו, זה המקום שלי, ועשיתי דרך, ופה אני רוצה להיות. והשירים שם הרבה יותר, כבר זה ממש, כבר שיחות עם הבורא, אני פשוט מכניס שם שיחות שלי עם הבורא לתוך האלבום הזה, וזה מה שאני אוהב בו. וגם הייתה התכנסות מבחינת העבודה הטכנית, לקחתי את זה הביתה, לקחתי את החבר מאוד מוכשר שלי בשם סער גז, שהוא כבר מוביל, כאילו אנחנו כבר הולכים יחד, והוא מלווה אותי דרך מאוד ארוכה, והפקנו את הדיסק הזה לבד, פה ושם עם עזרה, אבל זה היה דיסק מאוד ביתי, מאוד אינטימי, והוא מאוד משקף את הראש המוזיקלי שלי. Mm-hmm. פחות מניפולציות של סאונד, יותר הנשמה והרגש בפנים. Mm-hmm. ולגמרי שומעים את זה. אז זה הזמן לשמוע את שיר הנושא, אף אחד לא נשאר, מתוך האלבום השני שלאחרונה יצא במהדורה מחודשת. שיר שאני, כמו שאמרתי בפתיח, משוגע עליו. שיר מקסים. כל הצוות פה מחכה, כי אני ככה מתחתי את כולם, אמרתי, אתם חייבים לשמוע את השיר הזה. אז בואו נשמע אותו. נזמין גם את הכנר יניר קילינסקי. ובואו נשמע, אף אחד לא נשאר. ולא פתחתי את החלון
לצאת החוצה, קצת לנשום. לילות שלמים בין הקירות, מזל שיש לי מנגינות. ואת פותחת את הדלת, אומרת לילה, לילה טוב. חיים שלמים אצלך בתוך העיניים, הלב יודע את הכל. שלט ענק על הכביש הראשי מפרסם שהכל נגמר, הכל אף ברוח כבר, הכל נעלם במים, ואף אחד לא נשאר. עיר מחפשת שנים את עצמה, היא עכשיו מפסיקה לנשום, היא רצה ואף אחד לא נשאר לו, אף אחד, אף אחד לא נשאר. שלט ענק על הכביש הראשי מפרסם שהכל נגמר, הכל אף ברוח כבר, הכל נעלם במים, ואף אחד לא עיר מחפשת שנים את עצמה, היא עכשיו מפסיקה לנשום, היא רצה אל התהום, ואף אחד לא נשאר, אף אחד, אף אחד לא נשאר. יצירת מופת, פשוט יצירת מופת. כל הכבוד, תודה. יוסי, תודה יניר. לגבי השיר הזה, אתה שר שם עיר מחפשת שנים את עצמה, ובשיר אחר שלך אתה מזכיר במפורש את השם המפורש תל אביב. מה העניין שלך עם תל אביב? זאת אומרת, גם לי יש עניין עם תל אביב, אני מאוד מכיר את זה, אבל מה, מאיפה זה בא אצלך? תל אביב, אני אגיד לך, קודם כל, כשכתבתי את השירים האלה של האלבום הזה, הייתי סטודנט במדרשה בלווינסקי. והייתי הרבה בתל אביב. וחוץ מזה, היה לי איזה עניין עם תל אביב, קצת לפני שחזרתי בתשובה, גרתי שם איזו תקופה. וזה מקום מאוד מבעבע. יש בו מצד שני המון חומר, והמון, אפשר להגיד, איך אני אקרא לזה? המון צבע, המון חיצוניות. המון חיצוניות והמון חומר, ומצד שני, הזעקה שם מבעבעת משם. אתה רואה את זה, ואני תמיד שהלכתי, ראיתי את זה במשהו שם, יש שם תדרים גבוהים, איזשהו מתח, ותמיד ניסיתי ככה, והרגשתי אותו תמיד, כשאני מסתובב שם ברחובות, אני מרגיש, יש לי איזושהי תחושה כיפית כזאת. אני לא אגיד שלא, אני אוהב גם לראות, אתה יודע, כל מיני דברים ואומנים, ואת הרחובות כל כך חיים וכל כך תוססים. אבל? ומצד שני, אתה רואה שיש שם איזשהו מיקוד על משהו מפוספס, משהו שהוא חיצוני לגמרי, ואפילו, אתה יודע, זה אפילו אפשר לקרוא לזה מותרות, על כל מיני תענוגות ודברים שבסופו של דבר אני מאמין שהם מוציאים את האדם מהשלווה ומהאיזון. ותמיד ראיתי את זה והכנסתי את זה ממש באופן טבעי לשירים. אתה יודע, מה שמעניין בתל אביב, זה כשבאמת כלפי חוץ זה נראה נורא שטחי, ואנשים שטחיים וכו'. מה שאני למדתי באופן אישי זה כשדיברתי עם כל אחד מהם והכרתי כל אחד, אתה רואה בן אדם שכלפי חוץ הוא נורא תל אביבי במובן הקר של המילה, אבל הוא בן אדם בסופו של דבר. ממש ככה. ויש לו את הנשמה היהודית הטובה. מאוד, ועל זה כתבתי את המשפט, אף אחד לא נשאר. כי אתה אמנם רואה איזושהי מציאות, והכל נראה לך כאילו יש עולם שהוא כולו חיצוני וכולו מתעסק בכל מיני דברים, ואז כשאתה פונה לאנשים, אתה פונה לפרטים, אתה רואה שבעצם, כמו שאמרת, זה ממש, זה לא מה שזה נראה.
אז אף אחד לא נשאר איפה? אף אחד לא נשאר בעולם הזה שדיברנו עליו, בכל הזוהר ובחומר. אף אחד לא נשאר שם באמת. כולם, אתה מדבר עם בנם ואתה רואה בדיוק מה הוא מחפש, הוא כמוך. אוקיי, היום חוץ מהמוזיקה אתה גם מורה, תחום ההוראה למוזיקה. איך התגלגלת לשם בעצם? לקחתי החלטה באיזשהו שלב שאני רוצה להמשיך עם האמנות, אבל גם להקים משפחה. ולהצליח לעשות את זה בצורה טובה ובצורה מסודרת, ואני פשוט החלטתי ללכת ללמוד משהו שאני אוהב, ומשהו שאני אוכל לעבוד, והוא יאפשר לי לא לצאת מהתחום של המוזיקה. זאת אומרת, אני אוכל לעבוד, ובתוך עבודה אני עדיין אתעסק במוזיקה. וככה התחלתי, בהתחלה הדרכתי להקות נוער, ועבדתי בפנימיות. וככה מאוד, מאוד מהר הבנתי שאני וילדים, יש שם איזה חיבור, וזה מאוד טבעי. היה לי מאוד טבעי שאני עובד עם ילדים ואני מתעסק בחינוך. ומפה ולשם התגלגלתי לבית ספר מדהים, בית ספר שנקרא יובלים בקיבוץ גבעת חיים. התאהבתי בבית ספר, יש שם דגש מאוד חזק על אומנויות, יש שם שני מורים למוזיקה, שתי מורות לאומנות, ואני מאוד אוהב ללמד, זה ככה נותן לי, מכניס לי גיוון ככה לחיים, מוציא אותי קצת מהיצירה, אני חוזר ליצירה עם כוחות חדשים, געגועים חדשים. נותן לי איזשהו גיוון ואיזון, וגם, אתה יודע, הסיפוק הזה מלחנך ולתת את מה שיש לך, לא רק כל הזמן להכניס, אלא לתת, זה ככה כל הזמן, זה יוצא אצלי איזושהי תנועה מאוד בריאה, ככה שאני תמיד נותן ומרוקן ומקבל חזרה. ואני חושב שזה דבר מאוד חשוב, אני לוקח לשם דברים וחומרים שאני מאוד אוהב, ואני חושב שאני אמשיך עם זה. לא יודע באיזה מינון, השנה הורדתי קצת מינון כדי להתעסק יותר ביצירה. ואני חושב שאני אמשיך להוריד, אבל זה תמיד יהיה שם. אני לא יודע, או בבית ספר, או בתיכון, או אני גם מלמד קצת באולפן, קצת סאונד והפקה של שירים, גם בזה אני קצת מתעסק. אבל הקטע של הוראה ולהעביר את הידע הלאה, זה תחום מאתגר שמרתק אותי. ובגלל שזה בית ספר לא דתי, יש שם קונפליקטים לפעמים? זאת אומרת, אני מניח הם ראו אותך בתחילת השנה, אמרו, בוא נעמד דוס הזה עכשיו. תראה, הרעיון הראשון שלי שהיה לי שם, אני נכנסתי לבית ספר, ואני זוכר שראיתי את המנהלת ואת הסגנית שתי קיבוצניקיות כאלה, אתה יודע, עם חולצות קרועות ויחפות, ואני שואל אותה, את המנהלת? והיא אומרת לי, כן, ואתה יוסי? אני אומר לה, כן, וכאילו אני הייתי בהלי ממנה, והיא הייתה בהלי ממני, וישבנו והתחלנו לדבר, והיה חיבור, היה חיבור טוב. ואתה יודע, אחרי חודש שהיא באה אליי ואמרה לי, הילדים מאוד אוהבים אותך, וההורים מאוד אוהבים אותך, ואני מאוד הופתעתי. כי אתה יודע, זה בכל זאת, זה קיבוץ, מה, יש שם איזשהו, יש איזשהו פער. ואני מרגיש את הפער הזה לפעמים גם מול המורים ומול הצוות, אבל יש לי יחסים מאוד קרובים עם הצוות, ויש שם צוות נהדר. וסך הכל, אתה יודע, אני מאוד רגיל להיות בין חילונים, כי אני גדלתי בין חילונים. זו גם סביבה טבעית בשבילי. אתה יודע, זה כאילו, יש יתרון לחוזרים בתשובה שהם כאילו יכולים... גשר. כן, כן. אתה מרגיש מאוד נוח ומאוד בטוח שם, ומאוד נוח ובטוח פה. לפחות בקהילה שלך. וזה מאפשר הרבה דברים, זה פותח הרבה אפשרויות. אני לא אומר לך שזה גם לא יכול להיות מסוכן לפעמים. צריך לשים גבולות, ולפעמים אתה שוכח לשים אותם, אבל... בוא נגיד שהיה לי מאוד קשה להפוך את כל החיים שלי לחיים שכל הנוף שם הוא סביבה דתית. משהו שם, זה משהו לא היה טבעי לי שם. יכול להיות שזה אפילו היה מאוד מקשה עליי והופך אצלי את החזרה בתשובה ואת היהדות למשהו שהוא לא נעים כמו שהוא נעים היום. ואני מקווה שבעתיד זה ישתנה. אולי, אתה יודע, אני אוכל לאט לאט להיכנס יותר ויותר. יפה. אז מה הפרויקטים הבאים שלך? אז טוב, קודם כל בימים האלה אני מוציא בהוצאה מחודשת את האלבום אף אחד לא נשאר. במקביל, אני עובד על אלבום שלישי, כבר קרוב לחצי שנה, כבר רוב ההקלטות כבר בוצעו. אלבום שאני מארח בו אומנים מאוד מעניינים. מי למשל? אילן דמרי מלהקת המדרגות. מעולה. ואם אתה מכיר את להקת הכל עובר חביבי, הוותיקה, מעולה. אז יובל דור, שהוא הסולן הוותיק שם, זה מקורי. עם השפם? לא, אין לו שפם. אוקיי. לפחות היום אין לו שפם. אז הוא גם אדם מדהים שככה אחד מהשירים קרצו לו באופן מיוחד והוא נכנס איתי פנימה לעניין הזה. וזהו, אני גם עובד על פרויקט של שירי שבת עם מפיק מאוד מוכשר בשם דניאל ישי, שאנחנו ככה לוקחים שירים שאני מלחין וכותב והוא מפיק אותם ומתכוונים לשתף זמרים.
לחנים חדשים לגמרי? לחנים חדשים לגמרי, בשאיפה שזה פתוח לכל מיני סגנונות, זה מאוד מעניין, מאוד כיף. יפה. תשמע, נשמע שהדרך שלך בהחלט מעניינת, אנחנו ממשיך לעקוב, גם באתר הידברות. אני מאוד מודה לך, יוסי נתיב, שהיית איתנו. תודה רבה לך, דוד. בשמחה, תודה גם לכם שהייתם איתנו בכיוון אחר, אבל אנחנו עדיין לא נשחרר אותך, יוסי, אנחנו רוצים עוד שיר. לסיום, מלאכים עפים. אנחנו נזמין את, שוב את הכנר יניר קילינסקי, ובואו נשמע. נפגש בכל שעה ושתמיד נחיה. אני רק יושב, יושב בתוך הצל ומתפלל, יושב ומחכה להשתחרר, ורק בסוף הכל יתבהר ומישהו יספר מה שעובר על כל הנשמות שבעולם, כי אין דיבור אחד שנעלם ואין כאב שלא ייגמר. הזיזו את הווילונות, תדליקו את האור, הטיול האמיתי מתחיל, אפשר להיות בכל מקום, שמחה וריקודים. ואם אתה רוצה, אז כבר שמעו אותך, ותילחם על זה שהרצון שלך אף פעם לא יכבה. אני רק יושב, יושב בתוך הצר ומתפלל, יושב ומחכה להשתחרר, ורק בסוף הכל יתבהר ומישהו יספר מה שעובר על כל הנשמות שבעולם, כי אין דיבור אחד שנעלם ואין כאב שלא ייגמר. אני רק יושב, יושב בתוך הצל ומתפלל, יושב ומחכה להשתחרר, ורק בסוף הכל יתבהר ומישהו יספר מה שעובר על כל הנשמות שבעולם, כי אין דיבור אחד שנעלם ואין כאב שלא. אין מילים, מדהים, מדהים, באמת, מלאכים עפים סביבכם כשאתם מנגנים את הדבר הזה. אני מצטער אם אני מגזים, אני באמת אוהב את המוזיקה הזאת, וזה תענוג.